בשבת האחרונה עלה באש ביתו של האברך החשוב מירושלים, ולרעש לא נותר דבר. האזינו לדברי הרב עופר ארז המתאר את המקרה. בליל שבת האחרון באמצע הלילה נשרף לאברך בירושלים הדירה. היה ניסים ממש מעל הטבע שהוא התעורר באמצע חלום. למעשה מאותו רגע שהוא התעורר היה שתי דקות להיות בבית. והיה שם שתי ילדות קטנות ואשתו בהיריון, אבל הבית נשרף לגמרי. אנחנו עוסקים כרגע במסע התרמה ועזרה למשפחה, כי הכל, כל הספרים, כל הריהוט, המטבח, הכל נשרף לגמרי. לכן כל מי שיכול לעזור בזה, מצווה מאוד גדולה, לעזור למשפחה, זה מצווה גדולה מאוד של צדקה. יהודים יקרים, אנא, צדקה תציל ממוות. דווקא בתקופה זו, במגפה משתוללת, עלינו להרים תרומה, כל אחד משתתף במצווה. כל תרומה מתקבלת ומבורכת. הקליקו על הקישור לתרומה או חייגו עכשיו לתרומה בטלפון 02-650-2929. תזכו למצוות.